רוצה משפט, אבל משפט שלם שמתחיל ב-he will come. אמא יבוא. רגע, לא אתה, he will come. ואומרים, האם אתה... מה? מתי הוא יבוא? מתי הוא יבוא? מצוין. ושלמה, תגיד לנו משפט עם he will come. רגע, זה תור של שלמה. כמעט היא תבוא. בסדר? כמו לבוא, תבוא. בסדר? יש המוזיקה זה לבוא. היא תבוא. היא תבוא לאן? היא משפט? לבית. מצוין, היא תבוא לבית. אוקיי, הפועל הבא שלנו, אתם שומעים? לא, אוריאל זזקי זה טובי. מה זה טובי? לקנות. מעולה, כל הכבוד. אני רוצה לקנות. אני רוצה לקנות זה מצוין, אבל זה לא... אני קניתי. אני קניתי זה בעתיד או בעבר? זה מחר או... אני אקנה. אני? תקנה. אני? תקנה. אני? תקנה. אל תלך שטונגס. ומה מתחיל אני? כי. אני אקנה. לא שמעתי? אקנה. מצוין, אז אני זה אקנה, אבל עכשיו אנחנו באנחנו. אז אני רוצה שתיתן לי... אנחנו? נקנות. לא לקנות, אלא נק. נכון, בעברית כשיש ו' ת' ו-to by to, וזה נגמר בו' ת', זה הופך להי, בסדר? אז אנחנו נקנה, אבל תגיד לי משפט שלם. אנחנו נקנה שוקולד, גבינה ובייגל. אנחנו נקנה שוקולד, גבינה ובייגל. מעולה.